הגרעין שלכם פה במוריו רדיו, ונתחיל את היום בקצת סגנון מזרחי עם הזמר המוכשר והאהוב אייל גולן. יש לי רק חלום לקנות לך יהלום, לראות אותך עוד פעם מחייכת. תנמיך את הפורטנייט, ג'וס, כן. אני מנסה לעשות שנץ. הפעם האחרונה שישנתי כזה טוב זה שהייתי עם ג'וזף. ושים על עצמך אקס, אתה מסריח. כן, אמא. יאללה ג'וסקה, בוא נלך לאכול, אני רעב מת לבשר. ג'וטרו סיפר לי על מסעדה חדשה שנפתחה בעיר ואמר שהיא די טובה. עזרא הוא דודיו נראה לי. יואו בובה, יש לך אינסטה? כן, בטח, תעשה עוקב. זה tomoko.milf. יואו ג'וסקה, לא אמרת לי שאמא שלך כוסית. איזה ארס מטומטם נשבע. וזה איך מתתי בפורטנייט. אתה בטוח שאתה רוצה ללכת למקום כזה תת רמה? אל תדאג אחי, מקסימום נזמין וולט. טוב יאללה, בוא ניכנס פנימה. זול כאן יחסית לשיפודיה. מוזר. ג'וסקה, תראה את כל הבשר. שב, בבקשה, אח שלי היקר. תודה אחי. מה, תרצו להזמין? אנחנו ניקח 3 סלפות, 4 שיפולים ו2 חמגשיות צ'יפס. וצלחת חומוס עם פפריקה. בשמחה, אדוני, יגיע מיד. קויאסו, מאיפה יש לך את הכסף לקנות את כל זה? אתה לא זוכר את הכסף שלקחנו משגצ'י הילד כאפות הזה? שיגצ'י, הילד יא בן של אמא שלך, ילך יא חתיכת זבל יא אמא שלך, זה ילד כאפות לך אתה חתיכת חריה לא יותר מכוערת ממגעילה ממך, חתיכת איזה בן אדם טומטם עם תספורת של לך גם כן, תמות גם כן, אמא שלך. יואו, תראה מה הוא הפיל, נודר! יהיה זכרו ברוך. מה, תרצו לשתות? יש לנו פיוס, תיקולה ומים. אנחנו ניקח בקבוק קולה גדול, 1.5 ליטר. לידיעתך, קולה מגיע בקנקן. לאחר 5 דקות. לרוויה. ג'וסקה, אתה חייב לטעום את הקולה הזאת. היא כזאת מתוקה וטעימה. הקולה הזאת, זה מרגיש כאילו הגיע ישיר מהמפעל קולה בבני ברק. וואי, אתה צודק, זה אפילו יותר טעים מהאקסל בפיצוצייה של קובי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. טוב, בזמן שאתם אוכלים, תנו לי קצת לספר על עצמי. לפני שנים רבות עבדתי בשיפודי התקווה. היינו ממש כמו משפחה לה פמיליה. ואז הכל השתנה. החליטו לשנות את התפריט לצמחוני. כמובן שהייתי חייב לעזוב לאחר ששמעתי את זה. ואז פתחתי מסעדה משלי פה במוריו. מה? אמרת משהו? ג'וסקה, הבטן שלי מתחילה לכאוב. רגע, קויאסו, תחזיק את זה בפנים. אני מנסה, אני חייב לשירותים.
עוד מעט נלך לשירותים, יא מניאק. תנסה לשמור את זה בפנים. טוניון, נשמח לחשבון בבקשה. קפיש. עמק, אני חייב לבדוק מה היה במנה שלך. קרייזי דיימונדה. זונה נה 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 נה. זונה. לא, הקבב שלי! בוא נראה מה יש בפנים. אוי לא! היה בזה חווייג'? אני אלרגי! בוא קויאסו, יוצאים! הנה, השירותים שם! אני מריח את השירותים! אנחנו כמעט שם! שיט, ג'וסקה, שכחנו קינוח! רגע, אתה לא בדיאטה? עכשיו לזה אני קורא קינוח! אוי ג'וסקה, מי מכר דיאטה, כן? תודה שצפיתם בסרטון. צ'או. אני הכנתי שיפודים וגם קשרתי את הילדים פיקניק בצומת מצובים כבר נשרף השישליק, הגבי בבי בבי, תרחצי את הכלים, מותק בובי בובי בובי. תן לי סטייק, נסתפק בשיפודי פודי פודי ונשיר ונרקוד, פוצי מוצי מוצי מוצי, פוצי מוצי מוצי מוצי, אל תרוצי אל תרוצי, זה הזמן להוציא, איזה סטייק שתרצי, פוצי מוצי מוצי, אל תרוצי אל תרוצי, זה הזמן להוציא, איזה סטייק שתרצי. יש עוד כמה שיחים על האש תעשי אוויר זה מתייבש, אני רוצה שיפוד בפיתה ריטה.